יחידה, חיל האוויר. מקום, סג'איה. אני זוכר בסג'איה הייתה פעם אחת שהייתי צריך לפענח תקיפה של בניין או משהו כזה. פשוט פתחתי את הצילומים. הכל שם היה חרוך. נהרס עד היסוד. רחובות שלמים של בניינים, שאחד הוא כזה חצי הרוס, אחד הרוס לגמרי, ועוד אחד שהוא חצי הרוס. ממש רחובות שהופגזו לחלוטין. והייתי צריך לבדוק מטרה שהיה ברור שהיא הושמדה. פתחתי את הצילומים וראיתי שהם נעשו ממש אחרי שהתקיפה בוצעה. והיו שם המון אנשים והמון אמבולנסים והרבה מאוד עשן. והייתה שם המולה של בני אדם. מבחינתנו היה ברור שהאזור הזה אמור להיות נקי מאזרחים. זה מה שאמרו לנו. אולי באמת כדי לא לגרום לנו לחשוב שצהל עושה משהו שהוא לא מוסרי. המפקדים סיפרו לנו בשיחות אוף דה רקורד כזה, או תוך כדי כל מיני תדריכים, סתם שנדע ליד הכללי, שהודיעו לאזרחים על ידי פליירים שזרקו באזור, ושהוא אמור להיות נקי מאזרחים. ואזרחים שנמצאים שם זה אזרחים שבוחרים להיות שם כנראה. ואז בשיחות בינינו זה מסתכם ב... אין מה לעשות, מלחמה זה מלחמה.